של פעם בעשור. כמו ב... נכון, אבל שוב, אם אתה צריך מים לתעשייה, אתה צריך מים זמינים, מים טריים. אולי עוד לא מצאו את זה. אנחנו תכף נדבר על זה, אבל זה הרע במקום. אז השיטפון הזה בעצם נכנס, הציפו את הכל בבוט, הבינו שצריך לעשות פה עבודות שימור, עבודות שחזור, והתוצאה כמובן הייתה שהעבודות שימור האלה עשו עבודה אפילו יותר טובה מאיך שזה היה נראה לפני כן, זה עבר מתיחת פנים. אז אני רוצה קצת, אם טיפה אפשר לפתוח את המעגל, אסור לשבת פה עדיין, כי זה גם לא בטיחותי. להרחיב מעגל. רגע, חברים, תרחיב המעגל, כי רק השורה הראשונה רואה. חבר'ה, כמו במצדה, לא עולים על העתיקות, בסדר? מה שאנחנו רואים כאן זה את המתחם של המפעל. אני קצת רוצה להסביר איך זה עבד. אז לוקחים את הצמח של האפרסמון, קודם כל אפשר לראות פה עמת מים. אתם רואים את הפתח הקטן כאן באמצע? כן. רואים את העמת מים, המים זורמים דרך העמה, אל הבריכה המרובעת הזאת. באמצע הבריכה יש אבן שנראית כמו מערוך מאוד מאוד כבד. לוקחים את המערוך הזה, זורקים את הענפים של האפרסמון פנימה, ביחד עם מים שנכנסים מהעמה, שתכף נברר מאיפה יש מים לעמה הזאת, ומתחילים לרדד שני גברים חסונים, או שתי נשים חסונות, היום חייבים להיות פוליטיקלי קורקט, מרדדים את הענפים האלה עד שיוצאת תמצית. התמצית עוברת, תסלחו לי, אפשר? זה מה זה שימושי, אני נראה לי כך גם. לוקחים, התמצית עוברת כאן. בעצם באיזשהו בור, לבור שיקוע. לא רואים מכאן. רואים משם. לבור שיקוע. שם יש איזה פתע. יש חור בצד, זה עובר לבור שיקוע. כל התמצית עם המים, ובעצם הענפים נשארים כאן בבריכה, יורדת פנימה ומתרכזת. את התמצית הזאת הם אוספים, לוקחים, וממנה בעצם מפיקים את הבושם. אבל זה עולם במים, איך מפיקים את התמצית מהמים? זה הבושם. עכשיו, השמן זה תהליך הפקה אחר. השמן זה היה הרבה יותר פשוט. לוקחים את הענפים, פוצעים אותם, בעצם יוצרים בהם חריצים דקים, והטיפות של השרף הם השמן. שוב, זה תהליכים, תהליך הפקה של... אז המים זה הבושם? אז התמצית של המים עם הענפים מרודדים, זה הבושם. אוקיי? זה היה מטויח בטח כאן, זה היה מטויח. ודאי שזה היה, הכל היה מטויח. זה היה נראה הרבה יותר טוב שהם היו אחראים לזה, אנחנו מה לעשות. את העלים האלה עם המערוך, המערוך מרסק את הענפים, המערוך שראית כאן, הוא מרסק את הענפים. הוא מרסק את הענפים ומוציא את התמצית. ואז היא מעורה ממים. שנייה, יש כאן כמה שאלות בו זמנית, אני אנסה לענות לכולם. הבושם הוא מהענפים עצמם. הענף, לא מהפרי? לא מה... הפרי גם יש לו ריח, אבל הרכז נמצא בענף. מענף עצמו, לא העלים? כן, כן. גם העלים? גם העלים? לא מהעלים. חבר'ה, שוב, הכל לפי הערכות של יזהר הירשפלד ועוד כמה ארכיאולוגים. אני דרך אגב ביקרתי בחוות הפרסמון של גיא ארליך, ושם יש לו צמח שמאוד מאוד דומה, וראיתי שהוא פוצע את הגזע. הוא לא משתמש, לא בעלים ולא בפירות. לפרי גם יש ריח לימוני כזה מעניין, אבל רוב הריח מגיע מהגזע. חוץ מזה, יש כאן גם שרידים של מקווה, זאת אומרת שמה היו האנשים האלה? דתי. יהודים. יהודים. הם היו יהודים. אז כולם היו דתיים. כן. לא היה כאלה, כל מיני אופציות. נראה שטהרה וטומאה, טומאה וטהרה. אז הם הקפידו על טומאה וטהרה, אפילו במדבר פה היה להם מקווה, והנה חזרנו לשאלה. יש פה עמת מים. מאיפה היא הביאה לנו מים? אנחנו לא נעלה עליה עכשיו, אנחנו נמשיך ללכת. סופרייז. יש פה מעיין, מה הסיפור?